פסילת השר דרעי, היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה שלחה הבוקר מכתב לראש הממשלה בנימין נתניהו ובו דרשה את הפסקת כהונתו של דרעי. הערכות בשס, נתניהו ייאלץ לפטר את יושב ראש המפלגה עד כניסת השבת. יחסי ישראל ארצות הברית, ראש הממשלה נתניהו נפגש עם היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית ג'ייק סליבן ודן עמו בהרחבת הסכמי אברהם ובתוכנית הגרעין האיראנית. בפגישה השתתפו גם השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר וראש המל"ל צחי הנגבי. שחרור המחבל מהכלא. לאחר 40 שנה רוצח החייל אברהם ברומברג שוחרר הבוקר ממאסר, שבועיים בלבד אחרי שבן דודו שהשתתף גם הוא בפיגוע סיים לרצות את עונשו. יושב ראש הרשות הפלסטינית ברך את המחבל, הוא הפך לסמל של עמנו. יוקר המחיה בישראל, שר האוצר בצלאל סמוטריץ' חתם על הצווים להפחתת המחיר של ליטר בנזין ב-10 אגורות, והדלק יוזל כבר ממוצאי השבת בחצות. שלום לכם, ערב טוב, אתם על תא הכתבים והמוסף השבועי בערוץ כנסת, מסכמים שבוע, שלום שירית אביטן כהן, ערב טוב, כיף שאת פה. שלום יובל סגל. מה נשמע? מעולה. טוב, אז אנחנו. עם מה נתחיל? אז אנחנו ביום שאחרי, בעצם ביום שאחרי הטלטלה, הדרמה, אין מילה מספיק גדולה כדי לתאר את האירוע הזה שבפסילת אריה דרעי. אנחנו רואים עדיין את התגובות, אבל הקואליציה, הממשלה בגדול מבולבלת, עדיין לא יודעת מה לעשות עם האירוע הזה. אז אנחנו באמת שומעים כל מיני קולות, בעיקר צריך להדגיש שמדובר במשימה שמונחת לפתחו של ראש הממשלה, בנימין נתניהו, אתמול הוא באמת ראשון המנחמים במצעד המנחמים שמגיע לביתו של השר אריה דרעי, אבל אין לו עדיין פתרון להציע לו. אנחנו שומעים שעולים על השולחן כל מיני פתרונות, ממינוי אריה דרעי לראש ממשלה חליפי ועד למינויו ליושב ראש כנסת. עדיין אין משהו ודאי. מה שכן אנחנו יודעים להגיד, נתניהו צריך לפטר אותו עד לישיבת הממשלה, אריה דרעי לא יוכל לשבת סביב שולחן הממשלה, נכון. מה שבעצם יתפס כצפצוף על החלטת בית המשפט. טוב, נגיד שאנחנו ננסה לענות על כל השאלות האלה בשעה הקרובה, גם בעזרת אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית, ושימון ליברטי, מעורכי ביטאון שעשה דרך, גם הפרשן המשפטי של עיתון הארץ, חן מעני תהיה איתנו, הרבה מאוד אנשים, וכמובן פרופסור משה כהן. ומשה כהן, דובר משרד המשפטים לשעבר, עם עוד הרבה מאוד שאלות שאפשר לדבר עם השניים האלה, גם על המשמעויות המשפטיות, גם על המשמעויות התקשורתיות, איך ימשיכו לשתף פעולה בכל זאת בין הממשלה הזאת לבין המערכת המשפטית בסיאו, אני חושב, של עיצומו לפחות, של האימות הגדול ביותר, אימות הרשויות הגדול ביותר מאז קום המדינה, אבל אנחנו רוצים שוב לחזור ולהתחיל באריה דרעי. בואי נראה את התגובה שלו אתמול בערב, בפסיקה של בג"ץ. אנחנו מחויבים, כולנו כשליחי ציבור וכשליחי רבנן, וגם התחייבנו על זה, להמשיך ביתר סט וביתר עוז, בעזרת השם, אנחנו נמשיך את המהפכה הגדולה, נמשיך לייצג את השכבות החלשות, נמשיך לייצג את עולם התורה, נמשיך לשמור על הזהות היהודית של מדינת ישראל, בכל הדרכים, בכל האפשרויות, יסגרו לנו את הדלת, ניכנס דרך החלון. יסגרו את החלון, נפרוץ את התקרה בעזרת השם. אז יובל, הוא בעצם אומר שהוא אריה דרעי חוזר לממשלה בכל דרך שהיא. זה מבחינתו המסר. זה מבחינתו היה המסר מההתחלה. גם באותו הסדר טיעון שהגיע בבית המשפט השלום, הסדר טיעון שחלק משופטי בג"ץ אתמול הכריעו בו שדרעי בשורה התחתונה שיקר את בית המשפט. אין דרך אחרת להגיד את זה. גם אז, אני זוכר ממש אחרי אותו דיון, הוא אמר, אני לא הולך לשום מקום, אני מכבד את הסדר הטיעון, אבל אני לא הולך לשום מקום. וגם במקרה הזה, מכבד פסיקת בג"ץ, אבל לא הולך לשום מקום. צריך להגיד, הוא מדבר, אם לא דלת, אז חלון, ואם לא חלון, אז נפרוץ את התקרה. אין כרגע אפילו סדק בתקרה הזאת שמאפשר לו להיכנס ולחזור לשולחן הממשלה, גם אם איכשהו יצליחו למצוא איזה הליך חקיקה משולב של כמה חוקים בו זמנית וכולי, זה מאוד ארוך, מאוד מורכב ומאוד דרסטי, אולי דרסטי מדי אפילו בסטנדרטים של יריב לוין, שמחה רוטמן וכולי, והוא נמצא בבעיה. צריך להגיד שיושב ראש ש"ס חיה פוליטית, המון ותק, הוא היה אמור לצפות את פסק הדין הזה, והוא לא ידע שזה הולך להגיע. כלומר, אם הם חשבו שעילת הסבירות תהיה הדבר היחיד שבעצם יבטל את היכולת שלו לכהן כשר, ולכן זה אולי הדבר הראשון שעולה על סדר יומה של הכנסת בשבוע הבא בוועדת חוקה, זה לא רק עילת הסבירות, יש שם מחסום כמעט באמת, כמו שאמרת, מכל כיוון אפשרי, ולכן אריה דרעי נמצא בבעיה ולא פחות ממנו נתניהו. ישיבת ממשלה ביום ראשון, וההחלטה אולי הגדולה ביותר אחרי נתניהו על מי, מה יקרה עם אריה דרעי, זה ההחלטות של דרעי עצמו, למי הוא ימנה בעצם בשני המשרדים האלה עד לחזרתו אם בכלל. נכון, ובואי נראה עם אתרה גרמן, מקור ראשון, תדע לענות לנו על השאלות האלה, שלום אתרה.
שלום שירית, שלום יובל. טוב, אז בואי נסתכל קודם כל מה נתניהו צריך לעשות בשלב הזה, מה המשימות ככה בצ'קליסט שהוא צריך למלא בימים הקרובים? תראו, כמובן שהמשימה הראשונה היא פיטורי דרי, בהסכמתו, בתמיכתו, בהבנתו, לא משנה איך שנסתכל על זה, אני חושבת שזאת אחת הסיבות אגב, שהוא הגיע אתמול, זאת אומרת, לקבל סוג של אישור לקראת הפיטורים הצפויים, נתניהו אומר שהוא הולך לקיים את זה בניגוד לכל מיני אמירות חמורות, וגם לא כל כך רלוונטיות של אחרים בסיעתו וגם בכלל בקואליציה. אני מבינה שזה אמור לקרות עד כניסת שבת, אתם יודעים, לנצל את זה שהעיתונים כבר ירדו לדפוס, לא יהיו כותרות יותר מדי, גם העיתונות הדתית לא תתעסק בזה, וגם בעיקר החרדית. האם, בהתחשב בכך, אז דרעי גם לא יגיע לישיבת הממשלה ביום ראשון, על אף שהפיטורים לוקח להם להיכנס לתוקף 48 שעות, ולכן לכאורה הוא יכול, אני לא יודעת אם זה, אם זה המצב וזה מה שיקרה. אגב, כן, ברמת העיקרון אפשר להזמין אותו כמעט לכל ישיבת ממשלה, כל עוד הנושאים הם לא רגישים במיוחד, כמוזמן קבוע, כן. תראו, יו"ר קואליציה היו נמצאים בישיבות ממשלה, והם לא היו, הם כמובן שלא היו שרים, אבל השלב הבא זה בעצם שהשרים עוברים ישר לנתניהו, שגם לא יכול להחזיק בהם, ולכן הצטרכו מאוד מהר למצוא מועמדים אחרים לתפקיד הזה. זה דבר ששף מתעסקים בו עכשיו, וגם אם לא ביתר סט. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, לאריה דרעי הרבה יותר משמעותי המעמד שלו מאשר מי יחזיק עכשיו במשרדים האלו. זה דבר שדווקא יותר משמעותי לבנימין נתניהו, ובכלל לכל חברי הסיעה וגם לנו כאזרחים. משמעותי מי יחזיק בהם. זה מדובר בהחלטה שהוא אמור לקבל יחד עם נתניהו, או שמדובר בהחלטה בלעדית של יושב ראש ש"ס שהיום מחזיק בשני התיקים האלה? ש"ס עומדים על זה שהתיקים יישארו בידי ש"ס. ולכן זה יכול להיות או מלכיאלי או חיים ביטון שיקחו אותי, כי הם כמובן מכחישים את זה וגם לא רוצים, או משה ארבל שיכול להתמנות לשר שמכהן כסגן שר בשני המשרדים האלו, הוא כמובן יפותר ברגע שדרעי גם יפותר מהתפקידים שלו. עכשיו, אם נתניהו מתייעץ עם נתניהו, מדבר איתו על זה, אני חושבת שהוא מעדכן אותו, אבל זו החלטה של ש"ס, את מי למנות במשרדים האלו, אבל שוב, זאת בעיניי הסוגיה פחות משמעותית ביחס למעמד של דרעי עצמו. זאת אומרת, נתניהו, יריב לוין ועורך דין מיכאל רבלו, מנסים ב-24 שעות האחרונות לנסות להבין מה קרה פה ואיך מצליחים להתגבר על זה בדרך חוקית ולהביא לכך שגם מעמדו של דרעי יישמר וגם אריה דרעי היה רוצה להיות ראש ממשלה חליפי, זה משהו שאנחנו שומעים, ואיכשהו נתניהו נשמע פחות נלהב. זה גם מאוד קשה פרקטית, וגם נתניהו לא רוצה לחזור למודל הפריטטי הבלתי נסבל מבחינתו. נכון, הוא רק לפני 3 שבועות אמר שהתגאה בזה שזאת ממשלה מאוחדת, בלי חלופי ובלי פריטטי. אם הוא יצטרך והוא יוכל מבחינה משפטית לעשות את זה, הוא יהיה חייב לעשות את זה. זה יהיה ממשלה חליפית בלי רוטציה. זאת אומרת, בלי מימוש, בלי מועד קיום רוטציה, ומשכך אנחנו לא מסומדלים שוב פעם על, אתם יודעים, אם התקציב לא יעבור, אז הרוטציה אין, לא יהיה תאריך בעצם. זאת אומרת, זה ממשלת חליפים בלי חליפים, מה שנקרא. כנ"ל גם, כמו שראינו ממשלת בנט לפיד האחרונה, לא יהיה שיוך יותר מדי, זהות, מה שנקרא, שאנחנו מכירים ממשלה חליפית, לא משנה, ינסחו את החוק כך שהוא יטיב מאוד לנתניהו ולא ייצור בעיות, אבל אנחנו לא שם, כי בכלל כל המינוי הזה של ראש הממשלה החליפי הוא מאוד מאוד בעייתי מבחינת בג"ץ. צריך להגיד, אני רק אגיד בשתי משפטים, שאני חושבת לעניות דעתי שהקו האסטרטגי של ש"ס וגם של הליכוד בכל החודשיים האחרונים די נכשל פה. זאת אומרת, לשים את כל הביצים בסל,
על ביטול עילת הסבירות התגלה כדבר לא יעיל, ואולי אפילו הפוך. זאת אומרת, ברגע שאתה מגלה שזאת הסיבה שהשופטים, שיש לך כבר פתרון לפסיקה של השופטים, אז ברור שהשופטים אובייקטיביים, מה שנקרא ככל שיהיו, יצליחו, והם אובייקטיביים, יצליחו לאכוף את הפתרון הזה. אתרה מילה להפגנה במוצאי השבת, הפגנה כמובן נגד הממשלה, בהמשך להפגנה הגדולה של השבוע שעבר, לפיד אמור כן להגיע הפעם, מבטיח שהפעם הוא יבוא, מאוחר מדי כדי לתקן את הנזק התדמיתי? תראו, אני חשבתי שלפיד לא צריך להגיע להפגנה, חשבתי שהוא יכול לחכות עוד כמה שבועות, טבען של הפגנות במחאות, לרדת בכוחן, ולכן אני חשבתי שהוא יכול דווקא לעשות את זה בעוד כמה שבועות, ולהיות איזשהו, ככה להצמיח מחדש את האנשים. אני חושבת שהביקורת המאוד מאוד חריפה שהושמעה נגדו עשתה את שלה, וגם הרווח הפוליטי שגזרו, ובצדק, היריבים שלו, השותפים שלו באופוזיציה, גנץ, מיכאלי, אייזנקוט וכולי, ולכן הוא לא רוצה לפספס את המומנטום הזה. גם השבוע אבל הוא לא צפוי לנום, כמו בשבוע הבא, כנראה שהפעם זה מספיק. אתרה גרמן, מקור ראשון, ערב טוב ותודה רבה. תודה. טוב, את הדקות, גם את הדקות הקרובות נקדיש לעתיד שס ואריה דרי אחרי ההחלטה של בגץ. איתנו על קו הטלפון שמעון ליברטי מאורחי ביטאון שס, ביטאון הדרך. שלום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לשניכם. לצערי זה רק טלפונים, אנחנו לא לצפייה, כן. אנחנו עדיין שמחים מאוד שאתה איתנו. נתחיל ב... מה הולך לעשות אריה דרי מחר בבוקר? אני מניח שהוא הולך להתפלל שחרית, אבל... מיד אחרי. תראי, אני לא יודע אם זה יקרה מחר בוקר, לפי מה שאני מבין, זה מתקרב לאזור, אנחנו מדברים על אזור יום ראשון, אז כנראה... זה אנחנו מדברים על הפיתורים, לא לפני שבת, ממה שאתה מבין כרגע. ממה שאני מבין, זה מתקרב לאזור יום ראשון, אולי כזה הגיע לסוג של שיבת פרידה מהממשלה או משהו כזה, אני לא יודע איזושהי סיטואציה, זה גם... יצטרכו לבחון את זה. בינתיים הנקודה היא, המשיכה הזמן נועדה בשביל לגבש את הפתרונות, גם לראות מה האופציות המשפטיות, ולראות את מי ממנים, כי זה נגזר זה מזה. כלומר, אם לצורך העניין ימצאו בשעות הערב, אתה יודע שאנחנו מדברים, ימצאו איזשהו פתרון משפטי שאפשר ליישם אותו, איזה פתרון חקיקתי שעדיין לא נראה באופק, אבל כן, נניח לצורך העניין שאפשר ליישם אותו תוך שבועיים חקיקה מועצת, אז אתה מבין שאפשר למנות איזשהו ממלא מקום לשבועיים, זה פחות, פחות כאב ראש. אם זה יגיעו להבנה שיש פה משהו שהוא יותר ארוך ויותר זמן, אז ממילא גם הזהות של מי שיחזיק בפועל בתיקים וימונה לשר, גם היא תיקבע על פי שאלת האמצעים המשפטיים, המהלכים המשפטיים, והדברים האלה עדיין נבחנים גם בשעות האלה ממש. ליברתי, אבל אריה דרי הוא בסוף פוליטיקאי ותיק, הוא יודע שבסוף, בסוף אם הכנסת רוצה לעשות, היא יכולה לעשות הכל. זה ייקח זמן, זה יהיה כואב, זה יהיה מאבק גדול, אבל אפשר בסופו של דבר לחוקק כל דבר בשורה התחתונה. האם זאת השאיפה שלו, שנתניהו ולוין ילכו איתו יד ביד, גם אם זו דרך מאוד ארוכה וקשה, העיקר בסוף שהוא יחזור לתפקידים מעשיים? תראה, בינתיים אנחנו לא ראינו שהכנסת יכולה לחוקק כל דבר, כלומר היא יכולה, אבל באופן המעשי... אתה לא חזור לבגץ, בסוף זה קורה. בעצם פסק הדין הזה הוא אמירה שמשנה את ההחלטות, כלומר, בסופו של דבר החקיקה צריכה לעמוד באיזה שהם מבחנים משפטיים, ולכן כמובן שאנחנו גם שמענו פעם נכות, הם ילכו איתו, אם יהיה מהלך, זה בדיוק מה שאני אמרתי מפניכם. המהלך עצמו עדיין בשלב הזה לא ברור ולא ידוע, מה הוא בדיוק כלול, מה הוא בדיוק יהיה, האם צריך לעשות חוק אחד, שלושה חוקים, ארבעה חוקים, לא יודע את מה צריך לשנות, ולכן גם מזה זה ייגזר. לכאורה, אבל שמעון ליברטי... אם ימצאו פתרון קסם לתוך שבועיים חוק, אז משהו אחר, אבל בינתיים עוד לא מצאו את זה. צריך להגיד שפסילת אריה דרי מלכהן כשר הייתה כמעט דבר שברור מאליו שיקרה. אני בטוחה שגם דרי עם ניסיונו הפוליטי ידע שלשם זה הולך. איך הפתרונות לא התגבשו מראש וישבו במגירה בדיוק לרגע הזה? תראי, קודם כל, אם זה כל כך ברור, זה בעייתי.
אם כולנו יודעים שזה הולך לשם. אבל אז קודם כל הנקודה היא גם מה סיבת הפסילה. אם אנחנו מדברים על סיבת פסילה מצד עילת הסבירות, אז פתאום תתגבשו, יריב לוין מציג רפורמה שכוללת את ביטול עילת הסבירות. זה לא משהו שיקרה ביום אחד, אבל אם זה יהיה הפתרון, אז כפי שכבר אמרו בקואליציה, אז יגדימו את סדר החוקים וקודם כל יחוקקו את השלב הזה של ביטול עילת הסבירות. זה פתרון אחד שהתגבש. הנושא השני, שאומנם לא מכוחו הוא נפסל, אבל גם הוא הופך עכשיו למוקף משפטי של ההשתק השיפוטי, זה כבר נושא אחר, זה כבר נושא שפחות אפשר לטפל בו באמצעות איזשהו חוק מזורז או איזשהו ביטול השתק שיפוטי, כן? זה פתרון זה, אז לזה צריך לגבש איזשהו פתרון אחר, ואני חושב שדווקא את החלק הזה שההשתק השיפוטי פחות צפו גם לפחות ממה שאני שמעתי בחודשים האחרונים, אפילו מפרשנים ומשפטנים, זה פחות איזו סוגיה שאלת, דיברו על סבירות, ולסבירות גיבשו פתרון, הביאו אותה את הסיפור של עילת הסבירות, כן? קצת הופתעו כנראה, שמעון ליברטי, מעורכי ביטאון ש"ס, ביטאון הדרך, תודה רבה שהיית איתנו, שבת שלום. תודה. שבת שלום. ורגע לפני שנהיה עם חן מענית, הפרשן המשפטי של עיתון הארץ, הנה קטע מנאום שנשא בשנת 2013 חבר הכנסת משה מזרחי, זיכרונו לברכה, ממפלגת העבודה, מי שכיהן גם כראש אגף החקירות של המשטרה. הנה. איך זה נראה שבבית הזה יושבים אסירים לשבר, שאולי גם יהיו שרים מחר, ושילם את חובו לחברה, זה נכון במקומות אחרים. זה לא נכון במקום שבו נבחרי ציבור מועלים באמון בו, במסגרת התפקיד שלהם. הם לא צריכים לחזור למקום הזה שהם בגדו בו. אל תגידו לנו נבחרו על ידי הציבור. אנחנו צריכים לקבוע את הכללים. הציבור פשוט כבר התרגל, הסף שלו ירד לכזו רמה נמוכה, כי הוא רואה את הפנורמה הזאת, אז הוא כבר בולע את כל הצפרדעים. במדינות נורמליות ומתוקנות, חבר הכנסת אזולאי, אנשים לוקחים את עצמם לבד ומדירים את עצמם מהמקומות האלה, כי במקום אחר שיש בו תרבות שלטונית נורמלית, אנשים כאלה כבר לא נכנסים חזרה לפעילות ציבורית. הם הולכים לבד. הסביבה הפוליטית שלהם במקומות אחרים דוחה אותם, היא מוציאה אותם מהמשחק. ואיתנו עכשיו חן מענית, הפרשן לעניין המשפט של עיתון הארץ. שלום חן, ערב טוב. ערב טוב. לפני שנצלול לפרשנות ולעומק העניינים המשפטיים, בוא נדבר רגע על הדברים האלה של חבר הכנסת משה מזרחי, זיכרונו לברכה, ברמה קצת יותר אולי חברתית. בסופו של דבר, הוא מדבר הרי על הידרדרות, שהציבור הורגל להתמודד ולבחור בפוליטיקאים מושחתים. אצל ש"ס זה קצת אחרת, כי הם פשוט לא מאמינים שהרי דרעי מושחת, הם מאמינים שהמערכת סתם חיפשה אותו. כן, אתה יודע, אני לא יכול להיכנס לראש של כל מצביעי ש"ס, ויש הרבה מאוד אנשים כאלה, אני חושב שגם הדעות שלהם מגוונות, אני חושב שיכול להיות ששמעתי היום באיזה תחנה ברדיו אחד ממצביעי ש"ס, לא מתכחש לעבירות, אבל אומר, העבירות הישנות משנות ה-90, אנחנו לא צריכים להתחשב בהם עכשיו כי הן מאוד ישנות, והוא כבר ריצה את עונשו דרעי וישב בכלא ושילם את חובתו, והעבירות החדשות, העבירות המס הן פחות חמורות, כל מיני טיעונים כאלה. אני חושב שהם מתכחשים לחלוטין לדבר הזה. אני חושב ש... אתה יודע, הם באמת כנראה מעדיפים את היתרונות שהם רואים בדרעי על פני הדברים האלה. אבל אין ספק שאנחנו כבר חיים היום במציאות שבה יש ראש ממשלה שהוא נאשם בעבירות שחיתות שהוא ביצע כראש ממשלה, עבירות חמורות לפי כתב האישום. ויש איזושהי סיטואציה של התרגלות לדבר הזה, וזה לא דבר חיובי, זה בטוח. פסק הדין שניתן אתמול הפתיע אותך באיזושהי דרך? כי ראינו שאת אריה דרעי הוא הפתיע מאוד עם סיפור ההשתק השיפוטי. אתה כפרשן משפטי חזית את זה מגיע? תראי, הייתה הכותרת שעשיתי כתבת תרחישים לפני שבוע בערך לקראת פסק הדין. מה התרחישים שבגץ יכול, הדרכים שבהם בגץ יכול ללכת? כותרת של הכתבה זה אי סבירות קיצוני או השתק שיפוטי. אז זה לא מפתיע, זאת אומרת, ידענו שמי שהיה בדיון והקשיב לשופט שטיין למשל, בדיון בעתירות בבגץ, והקשיב לשופט שטיין למשל, ולשאלות שהוא שאל, וגם שופטים אחרים, ראה שהם מדברים כל הזמן על הסיפור הזה של אותו מצג שדרעי הציג בפני בית משפט השלום בירושלים,
שהוא לכאורה פורש מהחיים הפוליטיים לתקופה משמעותית, והם לא סתם הם במהלך הדיון דיברו על זה כל הזמן, כי באמת חיפשו דרכים, שופט כמו שטיין, שופט שמרן, ולא רוצה ללכת לעילת הסבירות שהיא יותר אמורפית, ויש ביקורת של שמרנית עליה, הוא מצא שם פתרון בדוקטרינה של השתק השיפוטי, שהרבה יותר קלה לשופט שמרן, והיו לכך רמזים בדיון, וכן, זה היה מפתיע שדפנה ברק ארז, שהיא לא שופטת שמרנית, גם הלכה בכיוון הזה, אבל זה, היו לכך סימנים. יכול להיות שהשופטים פחדו לקבוע את כל פסק הדין רק על סיפור עילת הסבירות, בגלל הביקורת הפוליטית היום עליה? בגלל האמירה שהיא זמנית. בדיוק. לא, אני לא חושב שזה פחד, אני חושב שיכול להיות ש... זאת אומרת, לאור התוכניות של ממשלת נתניהו לבטל את עילת הסבירות, אז דוקטרינת ההשתק השיפוטי או המניעות היא יותר יעילה בעצם, כי גם ללא סבירות היא תקפה, וזה מאוד פשוט, ויכול להיות שזה גם עבר בראשם, הם חשבו על כך, אבל זה, שוב פעם, זה לאו דווקא מפחד או מחשש, יכול להיות שבדיוק להפך, שהם רצו שהפסילה תהיה יותר אפקטיבית, זאת אומרת שאי אפשר יהיה לשנות אותה, ועכשיו מדברים למשל על אפשרות למנות את דרי לראש ממשלה חליפי, עכשיו, אם תבוטל עילת הסבירות, זאת אומרת, אם לא תבוטל עילת הסבירות, אז גם המינוי הזה הוא לא סביר באופן קיצוני כמובן. אבל אם תבוטל עילת הסבירות, והדבר יתגלגל עוד פעם, הכדור יתגלגל עוד פעם לבגץ, אז הוא יוכל לחזור על דוקטרינת המניעות ההשתק, שהיא לא משתנה בהקשר הזה, ועדיין לפסול מינוי גם לראש ממשלה חליפי, ולכן זה די מסנדל את נתניהו, הנימוק הזה, הבחירה ללכת לדוקטרינה הזאת. כן, בוא נדבר רגע על המהלך של השופט אלרון, היחיד שטיפה נקרא לזה סתם מהקו של שאר שופטי הרכב המורחב הזה. ניסו אנשים רבים לקשור את זה מיד לכיוון הפוליטי, לאנשים שמינו אותו, לפרסום של ידידנו גרינצייג, על העובדה שהוא רוצה להתמודד על נשיאות בית המשפט. זה נראה הכל מבחינתך בעיניך מתוכנן? מן הצד שלו? אתה יודע, אני לא חושב שזה ברור שאלרון יש לו את העמדות שלו, אנחנו רואים את זה גם בפסיקות אחרות, אני חושב שבסך הכל אלרון עשה פה משהו שהוא, שאני חשבתי שאולי עוד שופטים ינקטו בשיטה הזאת, זאת אומרת בעצם להחזיר את הגלגל אחורה, להחזיר את דרי ליו"ר ועדת הבחירות, שקבעה עם שקלון, זה מה שהיה צריך להיות במהלך החיים התקין, זה לפי הדין, גם היועמ"שית אמרה את זה לדרי, ואז הם הלכו ותקנו את חוק היסוד, כמו שכולנו יודעים, כדי למנוע את המצב הזה. ואני אני, אני לא, אני לא חושב שאלרון פה ניסה לעשות איזשהו תרגיל, אבל לא, ככה זה מתקבל. אני חושב שזכותם ששופטים לנמק את פסיקותיהם, וגם להיות בדעת מיעוט, ואפשר לכבד את זה, וכל עוד לא ראיתי בעיניים איזשהו, או שמעתי באוזניים איזושהי הוכחה לכך שאלרון עכשיו עושה את זה כדי להיות הנשיא הבא, או כל מיני דברים כאלה שמדברים עליהם, אז אני לא רוצה להגיד את זה. כן, אתה כותב בעיתון הארץ על כך שיש תיקונים שצריך לעשות במערכת המשפט, רק לא התיקונים שממשלת נתניהו מקדמת. תסביר לנו בכמה משפטים על מה מדובר? אני חושב שבמערכת המשפט יש הרבה מאוד ליקויים ובעיות, כמו בכל מערכת ציבורית, ואני ככת המשפט חי אותם וכותב עליהם המון המון שנים, באמת, אני כותב על זה המון שנים, ואני חושב שהבעיה, למשל, סתם, יש בדוגמה, הבעיה במערכת המשפט זה הימשכות ההליכים, שהיום גם באפיק הפלילי, גם משפטים פליליים והליכים פליליים, גם הליכים אזרחיים, נמשכים המון המון זמן לרוב, או מסתיימים בכל מיני צורות של הסדרים ופשרות שהן לאו דווקא מביאות לצדק, ולכן אני חושב שצריך להשקיע משאבים בכיוונים האלה, בעצם לפתור את הבעיות האלה. יש עוד כל מיני דברים שאני יכול לתת לכם דוגמאות, למשל נפגעות הטרדה מינית או פגיעה מינית שנדרשות לעבור איזשהו מסכת ייסורים כדי להוכיח את הטענות שלהם בבית משפט, ועוברות בעצם טראומה מחודשת לפעמים, גם דברים, יש על המדוכה כל מיני שיטות לטפל בדבר הזה, למנות שופטות למשל שידונו בדיונים האלה של נפגעות עבירה מינית, לעשות כל מיני דברים שיקדמו, יש, אני חושב שצריך להרחיב את הביקורת על הפרקליטות, אני בהחלט חושב שצריך לעשות את זה, אבל התוכנית של ממשלת... ששבוע שעבר, ממש בשעה הזו, נעמה נגד כל תיקון במערכת המשפט, אתה אומר, אולי היא עיוורת למה שקורה בחצר האחורית שלה? לא, אני חושב שהתוכנית של ממשלת נתניהו, שלוין והשר לוין וחבר הכנסת רוטמן מציגים עכשיו, כל אחד השיטה שלו, היא בכלל לא באה לתקן את הבעיות, היא באה בעצם רק לפגוע במערכת, להחליש אותה. הקו המשותף לכל התוכנית הזאת של הממשלה, כפי שאנחנו רואים אותה, הוא קו אחד,
להכפיף את, את מערכת המשפט, הפוליטיקאים, גם בוועדה למינוי שופטים. אבל התפיסה שלהם, חן, היא שהם יגיעו גם לשם, יגיעו גם לסוגיות שבאמת נוגעות לאזרח הפשוט, לאזרח הקטן, אבל צריכים, כשמרפרשים מערכת, להתחיל מהראש. תראה, מערכת המשפט לא יכולה לעזור לאזרח הקטן, ויש היום כתבה שאני אפרסם בארץ, אני ובר פלג, היא תתפרסם ביום ראשון או מחר, אני עוד לא יודע, אבל שמדברת על אותם אנשים בסוף, ש, ש, שהעקרונות החוקתיים שאנחנו חיים לאורם היום, אנשים בשר ודם, שמערכת המשפט הצילה אותם מפני שרירות כוחו של השלטון, אם זה הממשלה, אם זה רשויות, אתם יודעים, בדברים הכי הכי פשוטים, אפילו אדם שרוצה לקבל קצבת ביטוח לאומי, אבל יש לו מכונית שנת 48, ולפי החוק לא מגיע לו, ואז בגץ הולך ופוסל את החוק האבסורדי הזה, ומאפשר לו לקבל קצבה, ועוד המון המון מקרים, חייל שעוצרים אותו ל-96 שעות בלי להביא אותו בפני שופט, ואז בא בית משפט בגץ, ואומר, זה לא חוקתי, ופוסל את החוק, והיום חיילים עוצרים אותם 24 שעות, כמו בן אדם רגיל, לפני שמביאים אותם לשופט, וזה שתי דוגמאות שיש עוד רבות רבות כמוהם, ופשוט הדבר הזה לא יקרה, אם לבית המשפט לא יהיה כוח, אם לבית המשפט לא יהיה את הכוח לבקר את הרשויות, שמה לעשות, לפעמים טעות, לפעמים מגזימות, עריצות הרוב, זה משהו שצריך למנוע אותו, ושוב פעם, זה קלישאות, אבל זה פשוט ככה. והניסיון הזה לעשות פה שינוי משטרי, באמת, ולדעתי, להרוס את כל מה שטוב, במקום לטפל במה שבעייתי. ככה אני רואה את הדברים. חן מענית, עיתון הארץ, תודה רבה לך, וערב טוב. תודה לכם, ערב טוב. טוב, עכשיו לפינת סיכום הוועדות השבועית עם רותם גולן. שלום רותם, ערב טוב. שלום שירית ויובל. אכן שבוע רווי בדיונים בוועדות הכנסת. הוועדות החילו לפעול ביתר סטט. נזכר עכשיו בכמה רגעים מהשבוע האחרון, ונפתח, כמובן, איך לא, עם ועדת חוקה. הדיונים בוועדה על הרפורמה המשפטית המשיכו זה השבוע השני ברציפות. גם השבוע הגיע שר המשפטים יריב לוין לדיון בוועדה, והציג את הדברים מנקודת ראותו. פניתי וביקשתי מהייעוץ המשפטי לממשלה שיבוא ויסייע בידי כדי להוציא לציבור תזכיר מסודר להערות הציבור של התוכנית שהכנתי. אז מסתבר שיש דברים יותר חשובים, לנסוע לחיפה לכנס כדי לנאום נגד השר, או למחוא כפיים ביציע לנאומים האלה, להכין חוות דעת מאחורי גבו של השר בלי שיראה אותן, כדי להציג אותן באופן כזה שהוא יעמוד, איך אומרים, לא הייתי רוצה להגיד מופתע, כי לא צריך היה להיות נביא גדול לנחש מה ייכתב. כשנכנסתי ללשכת שר המשפטים שמתי לב מיד לדבר אחד, שבלשכה הזו, בניגוד ללשכות אחרות שהייתי בהן, אין עציץ, אין עציצים, אין פה צמחים. ואמרתי, אני יודע למה, כי העציץ יושב מולך. כן, וגם השופט העליון בדימוס והיועץ המשפטי לממשלה לשעבר, יצחק זמיר, הגיע לדיונים בוועדה השבוע, ואמר מה הוא חושב, ובין היתר גם מה הנשיאי העליון לשעבר, אהרון ברק ודורית בייניש, חושבים יחד איתו על הרפורמה של הממשלה במערכת המשפט. המצב הקיים 75 שנים. הוא מצב טוב, שאסור לשנות אותו, ושהצעת החוק לשינוי שני הדברים האלה תביא רק נזק גדול, לא רק לשלטון החוק, ולא רק לחברה בישראל, אלא גם לעקרונות היסוד של המדינה. ובין היתר היו גם חילופי הדברים הבאים בין זמיר לחבר הכנסת משה סעדה מהליכוד, שהתנגד לדברים שאמר זמיר. היועצים המשפטיים, נדמה לי כולם, מונו על ידי ממשלות ימין. ימין. אני מוניתי על ידי בגין. ואני נתתי החלטות שמשרתות את המצע הימני, גם כשלא הזדהיתי איתן. וכל יועץ משפטי שאני מכיר עשה את זה. ולהגיד שכל היועצים המשפטיים זה אג'נדה פוליטית, זה כמו ששר המשפטים אמר על נשיאת בית המשפט העליון שזה אג'נדה פוליטית. זה השמצה גסה. זה אמת לאמיתה. אמת לאמיתה. השמצה שקרית ומכוערת. היא התעסקה בנושא פוליטי. שקר מכוער ובריוני. אמת לאמיתה. שאמירות כמו ביאנושה, ריסוק, אמירות של ברק, תגנה אותם.
ועוד דברים שקרו השבוע, ועדת הכספים אישרת הצעות החלטות שכר שרים וסגני שרים לנשיא המדינה ונושא משרה שיפוטית. במסגרת העדכון אנחנו נזכיר שנקבע כי במקום העדכון האוטומטי שעומד על שיעור של 12.5%, השכר של כל נושא המשרה עודכן ב-5.1%. בואו נזכר בכמה מן הקולות בוועדה. מן הראוי היה שהביאו לנו המלצה שצריך להעלות לנו אפילו, ואני אומר את זה פה, יכול להיות שאתה יודע, הסתכלו עליי, מה אתה מבקש על העם, מבקש, כן, יש לי זכות לבקש על העבודה שאני עושה אותה, ואני עושה את העבודה הזאת בלב שלם, כי מגיע לעם ישראל שאני אעשה את העבודה, הוא בחר בי כשליח הנאהבת של הציבור. איך יכול להיות שנשיאת העליון מקבלת בבסיס פי שתיים מראש ממשלה? זה נראה לכם הגיוני? האמת שזה נושא שאפשר לדבר עליו לא מעט, אבל עוד דברים שדנו עליהם בוועדת הכספים השבוע, היה גם בין היתר עניין תקצוב מוסדות החינוך על זרמי החינוך השונים. הנה הצצה קצרה. כשיושב ראש ועדת הכספים פונה לראשי רשויות ואומר, אנחנו נבוא חשבון עם כל אלה שחתמו על המכתב, וזה שמעתי במו אוזניי וראיתי במו עיניי, זה מסר. שמעת את כל הנאום שלי או שרק את הקטע? אני שמעתי את הקטע מה ששידרו בטלוויזיה. וזה המסר שהוא יוצא מיושב ראש ועדת הכספים. זה באמת ניסיון להלך אימים. גם אנחנו כראשי ערים לא נוח לנו שיש לנו משפחות שילד אחד לומד בממלכתי ואחד בחרדי, זה מקבל הסעות וזה לא, זה מקבל קטנות וזה לא, זה מקבל בית ספר של החופש הגדול וזה לא. גם לנו קשה מאוד להסביר לילד עצמו למה הוא מקבל פחות. ובדיון המשותף של הוועדה לענייני ביקורת המדינה והוועדה לקידום מעמד האישה והשוויון המגדרי, קיימו דיון בנושא מוגנות חיילות וחיילים מפני פגיעות מיניות. ענת הדסה שנפגעה מינית בצהל הגיעה לוועדה ושיתפה מהניסיון הכואב שלה. ככה, רוב הדיון פה היה בעיקר על שב"ס, משטרת ישראל, על התנהלות שם. אני דווקא רוצה לדבר רגע על צה"ל. אני עשיתי הכל ושיתפתי פעולה בהכל. הייתי צריכה להדגים על עצמי איך עברתי את הפגיעה. הייתי צריכה להגיע לאימות לא פשוט, ובסוף התיק שלי נפל לא על זה שאני עשיתי איזה משהו, לא בזכות, לא בגללי. התיק שלי נפל בגלל המערכת. ואם המערכת דוגלת באפס סובלנות להטרדות מיניות, אני רוצה אפס סובלנות להטרדות מיניות. זה לא הגיוני שיש חוק שבאמת מהווה חייב להשתנות. אני מאוד מקווה שהקואליציה היום. תודה, חוק שמהווה גן עדן לפוגעים, באמת פוגעים שהם אזרחים שמגיעים למילואים ופשוט יודעים, יש כאלה שאני מאמינה שיש להם עורכי דין שאומרים להם על החוק הזה, והם פשוט לא משתפים פעולה, וככה בנות נפגעות, וזה צר לי, באמת צר לי. כן, יש פה עולם ומלואו שקורו פה בוועדות הכנסת, ואנחנו מנסים לתת לכם כל פעם הצצה לפחות לחלק מהדברים המשמעותיים שקורים פה. חזקים, נשאר איתי הסינק האחרון. רותם גולן, תודה רבה. תודה חברים. ואנחנו מסיימים עכשיו את החלק הראשון של התוכנית הזאת, את הכתבים, מיד מאחורי המעברון, סף השבועי, תישארו איתנו.